טבלה מעניינת ביותר שמלמדת שאם היינו עושים תשובה, היו רואים נעשה, בעצם פורים עדיין, עכשיו אנחנו בארצות הברית, בכל זאת, ממש רואים בפירוש, כאילו, יש פה מסר, בספר אחד, דרך אגב, התשועה בתוך התשובה מלמדת באמת שכדי לזכות לתשועה צריך את התשובה, התשובה נקל. אם כן, ניתן השם באמת שפורים הזה יום מסוגל ביותר, נעשה באמת תשובה להקל כמו שצריך ולזכות לגאולה במהרה בימינו, אמן.